אז המסלול הזה בעצם מחולק ל6 חלקים עיקריים. אני רוצה רגע לעשות לכם הצצה לאחד מהחלקים, לקמץ ולפתח. אז בעצם יש גם פה את הסדר של השימוש בערכה. בעצם יש את הסרטון להורים שאותו הוא ייפתח בעצם כל שבוע, כבר במוצאי שבת, כדי לעשות סדר מה קורה השבוע, באיזה תנועה אנחנו מתרכזים, ואם יש איזשהו דגש שהיה לי חשוב להגיד על אותו שבוע. יש סרטון לילדים שככה מזכיר להם את התנועה ונותן להם טריק קטן איך לזכור את התנועה של הניקוד של אותו שבוע. ומצורף גם תומך זיכרון כזה, שהאמת שעידו שלי למד את סימני הניקוד נטו מהתומכים האלה, אז בעיניי זה כבר שווה את כל הערכה. ואחר כך בעצם עוברים לפעילויות. עכשיו, מה זה הפעילויות האלה שאני מדברת עליהן? הכוונה היא ממש למשחקים. זה יכול להיות כמו כאן משחק הזיכרון. אתם פשוט מדפיסים וגוזרים את זה, זה הכי אינטואיטיבי וקל, וגם המשחקים הם מאוד קלים להבנה, הם כולם משחקים שאתם מכירים. זה יכול להיות משחק של רביות. הכל אבל כן מובנה ומדורג מבחינת רמה, יש לכם סדר מומלץ לפעילויות, כדי שבאמת תדעו איך להתקדם. יש גם פעילויות נוספות, כל שבוע בעצם זה קצת שונה.